אני באה לפה הרבה פעמים, איך אומרים, מעוכה, אבל אני יוצאת מלאת אוויר. שושנה עמרם, בת 62, לא יכלה לסבול את הכאבים שאחרי הטיפולים הכימותרפיים והקרנות. לפני 7 שנים חלתה בסרטן השד, ומבחינתה המקום הזה הציל אותה ונתן לה תקווה. מה שלום הגוף? איך הוא מרגיש? בסדר, רגוע. רגוע. פשוט המגע הוא מגע מנחם, פשוט כך. ויש הקשבה, יכולים להרגיש אותי, את המצב רוח שלי, לשאול שאלות, גם זה דבר שמושפע מהטיפולים ומהתרופות. לכאן מגיעים חולי הסרטן כשכואב, לכאן הם מגיעים גם כשהם זקוקים לתמיכה נפשית, הקשבה ואפילו משפחתיות. אתה בא ממש כמו בבית, פשוט בבית. תשתה, חיוך, חיבוק. ובן שהמחלה תקפה אותו כבר פעם שנייה, בא לכאן גם כשהוא מרגיש טוב יותר. פשוט, הנה, אני עוד עכשיו מרגיש את הזרמות הדם בגוף, בגב. פשוט מרגיש נהר. ואם לא, אז אני כמו מבין. המרכז ההוליסטי על שם יורי שטרן הוקם לפני 9 שנים ביוזמתה של רעייתו לנה, לאחר מותו של בעלה, חבר הכנסת, ממחלת הסרטן. יורי איננו כבר 10 שנים, היינו נשואים 36 שנים, ולכן קודם כל זה נותן לי כוח מאוד גדול להמשיך. במקום מתנדבים 150 מטפלים מוסמכים שעוזרים לחולי הסרטן להתמודד עם תופעות הלוואי של הטיפולים הכימותרפיים וההקרנות, תמורת סכום סמלי המוקדש למרכז. אחד המערכות הכי רגישות בתהליך הטיפולי זה מערכת העצבים, וזה בדיוק מתמקד בהרגעה ובהקשבה למערכת הזאת, ולכן זה יכול להיות יעיל. לפני כשבועיים פרצו אלמונים לקליניקה וגנבו את הכספת ובה 20,000 שקלים, כסף שנאסף ממחירת כרטיסים לערב התרמה שיערך מחר בתיאטרון ירושלים, בהשתתפות אנסמבל בת 7. עבורנו הפריצה הזאת לא רק טראומה מאוד גדולה, לא רק פריצה לתוך המרחב האישי שלנו שכולו הוא רק מוקדש לעשיית הטוב לאנשים, אלא גם נזק מאוד רציני, כספי. המרכז ההוליסטי מעניק כ10,000 טיפולים בשנה לחולי סרטן. זו עמותה שמקבלת תקצוב זעום ממשרד הבריאות, מתקיימת רק מתרומות, ומצליחה בכל זאת להעניק תקווה למאות חולים.